שלום רחל, מה שלומך? שלום, בסדר, מה שלומך? דנה, איך את מרגישה? אני איזה כיף להיות כאן. ממש, אני מרגישה מעולה, אז תודה רבה. רחל, אני רוצה כזה להציג אותך ממש ממש בקטנה. את היית פעם אחות, היום את קואוצ'רית ועוזרת לאנשים, נכון, למצוא את האימון העסקי, את עושה להם אימון עסקי, נכון, משהו כזה? האימון אישי, אני מומחית לנושא של קריירה, ואני עובדת בשיטות של NLP. אני עובדת עם אנשים שמבקשים ליווי לעשות הסבה מקצועית, אנשים שרוצים להתמודד עם התעמרות בעבודה, ואנשים שמחפשים את הכיוון, לדעת מה ללמוד, מה לעשות בחיים. איזה כיף. טוב, זה תחום שבאמת הוא מרתק וממש מעניין, ואנחנו גם עוד רגע באמת ניכנס גם לנושא של ההתעמרות, שזה נושא מאוד חזק, גם בסיפור שלך וגם, את יודעת, זה משהו ככה שאנחנו שומעים הרבה בקרב האחים והאחיות לצערי הרב, גם בתחומים אחרים כמובן. אבל רגע לפני זה, רגע לפני כל העניין, בואי תספרי לנו על עצמך, תספרי לנו מי את, מה המסלול שעברת, איך הגעת בכלל להיות אחות, ואיך יצאת מזה. אוקיי, אז אני רחל חול, אני גרה בצפת. אני נשואה, יש לי 5 ילדים. כל חיי בעצם חלמתי להיות אחות. אני יודעת שמכיתה ד' כבר ידעתי מה אני הולכת לעשות בחיים, ככה שניתבתי את כל המהלכים שלי כדי להגיע לשם. אם זה להיות במגמה ביולוגית, שזה הדבר הכי קרוב שהיה ללימודי סיעוד שהיה אז בזמנו. אחר כך בצבא עשיתי מסלול של קורס חובשים, הייתי חובשת בצבא, שזה גם עוד יותר קירב אותי לכל הנושא הזה של המקצוע של הסיעוד. ומיד עם תום השירות הצבאי שלי נרשמתי ללימודי סיעוד, למדתי סיעוד בצפת, ומיד התחלתי לעבוד במקצוע. והרגשתי שאני מגשימה את עצמי, מגשימה את החלום שלי, מרגישה שאני מאושרת, שהרגשתי המון סיפוק שצריך להגיע למה שהצבתי לעצמי. זה בערך המסלול שעשיתי עד כה. עבדתי כ-19 שנים באיזו מחלקה מסוימת, ואחר כך בעקבות איזושהי בעיה רפואית שהייתה לי, לא התאפשר לי להמשיך לעבוד שם, אז נאלצתי לעבור למחלקה אחרת. שם בעצם התחלתי לחוות את כל הנושא הזה של ההתעמרות בעבודה. את יכולה לספר לנו קצת יותר על התחום הזה באמת, על ההתעמרות, על מה את חווית על עצמך ובאיזה שלב נגיד הרגשת שבאמת זה קראת לתינוק בשמו? אז זהו, בהתחלה באמת לא הבנתי שאני חווה בכלל יש לזה שם. קראתי לזה התנכלות, או שהיא מנסה לשים לי רגליים, היא לא אוהבת אותי, היא לא מתחברת אליי, כל מיני שמות אחרים. לא ידעתי בכלל שקיים המושג הזה התעמרות בעבודה. ואז כשנכנסתי, התחלתי לקרוא קצת גוגל אינטרנט, והבנתי שבעצם יש לזה שם, וכל מה שקראתי שזה אומר, זה מה שאני עוברת. ואוי, כמה אנשים יש שנחשפים לדבר הזה ולא יודעים שזה מה שהם עוברים, שזה מה שקוראים לזה, ושיש גם מה לעשות עם זה. אני מאוד נדהמתי מההיקף של התופעה. אם אנחנו מדברים בסטטיסטיקות, אז מדובר ב1 ל3 אנשים שחווה התעמרות בעבודה, אם זה על עצמו, או וואו. אם, כן, נתון מדהים שגם אני לא ידעתי אותו בערך, שזה כזה בהיקף גדול, חשבתי שזאת רק הבעיה שלי ושל הסביבה הקרובה שלי. כן, זה נתון מדהים, כל כך הרבה אנשים עוברים את זה, ואו שהם לא יודעים לתת לזה שם, או לא יודעים מה אפשר לעשות, כי בכל זאת מקום עבודה זה מקום שהוא מאוד חשוב להחזיק בו, זה פרנסה של אנשים, אנשים לא ממהרים לעשות שינויים בפרנסה, רק בגלל כאלה דברים. אז את אומרת שאחד מתוך שלוש עובר התעמרות? כן, עובר התעמרות בעבודה, לא רק בסיעוד, בכל בכל המגזרים, זה חוצה מגזרים. דרך אגב, התעמרות בעבודה סובלים ממנה לא רק עובדים זוטרים, גם המנהלים, שהמנהלים מעליהם מתעמרים בהם, גם נותני שירות, אם את עובדת בעסק שנותן שירות, גם מלקוחות אפשר לסבול מהתעמרות בעבודה. ועוד נתון שמאוד הדהים אותי זה שאחד מכל 10 אנשים שחווים התעמרות בעבודה נכנסים למצב נפשי מאוד קשה, שזה מוביל אותם להתאבדויות. וואו. וזה נתון שזעזע אותי. ואם אנחנו מדברים על המגזר שלנו, המגזר הרפואי, ראה ערך בית חולים סורוקה, מה שקורה שם עם הרופאים, וזה נתון שמאוד זעזע אותי, ומאוד אמרתי לא יכול להיות שלא עושים שום דבר עם זה, ושזה משפיע על כל כך הרבה אנשים בהיקף כזה גדול, שאני חייבת לקום ולעשות עם זה משהו. רגע, ושנייה כזה, הערת צד, מה קורה בסורוקה? אני
אני פשוט לא בקיאה בסורוקה היה בתחומים. סיפור של רופאים שהתאבדו באחד אחרי השני זה בתדירות היה כבר מאוד מזמן, קרובה. היה נכון? מזמן, כן. לא, זה, חשבתי היה משהו גם חדש, מה לא, שהיה לא. מזמן אני אבל זוכרת. זה כל הזמן, לא שומעים על כל המקרים האלה, תמיד חושבים ברור. שעושים את זה מסיבות אחרות, אבל הנתון היבש הוא שבאחד לעשרה אנשים שמגיעים למצב נפשי כזה קשה, שזה מביא אותם לידי אובדנות, וזה נתון שהוא מזעזע. זה ממש מזעזע, זה באמת פשוט מטורף. אז תגידי לי באמת, איך נגיד עכשיו, אם למשל עכשיו מישהו מקשיב לזה ואומר, וואלה, יש מצב שאולי מה שאני חווה פה זה התעמרות, איך הוא יכול באמת לדעת, איך הוא יכול לבדוק את זה? אוקיי, קודם כל מרגישים את זה באוויר, אוקיי? זה לא דבר שהוא נסתר, זה לא דבר שנעשה בסתר, אם זה לא מפעילים את זה כלפייך, מן הסתם מפעילים את זה מול קולגה אחר שלך, אז זה דבר שנעשה בפומבי, בפרהסיה, אפשר לראות את זה. האווירה במקום, האווירה של פחד, כשהבן אדם המתעמר רק נכנס בדלת או עובר קרוב, כולם מנסים ככה להידחק ככה לפינה, שלא יראה, שלא יגיד להם שום דבר, שלא יהיו בטווח זווית הראייה שלו, אווירה של פחד בעצם. זה מוביל אחר כך בעצם לאנשים שחווים השפלות פומביות, אם זה בצעקות, אם זה בהקנטות מילוליות מול כל הצוות, מול כל האנשים, מול כל מי שנמצא שם. זה גם מתבטא בעומס מטלות וטרטור של עובדים, זאת אומרת, את מוצאת את עצמך, עושה את המטלה שלך, מסיימת, ואז היא אומרת, אוקיי, סיימת, בואי תעשי גם כך, גם כך, גם כך. אם אנחנו מדברים על המגזר זה, שלנו, זה כל המקצוע של הסיעוד, זה לא? בדיוק. אז כמה פעמים יצא לך להיות גם אחות, גם כוח עזר, גם שירות לאומי, וגם עובדת ניקיון וגם מזכירה. את מבינה, כאילו, בערך 80% מהמשמרות, כן. בדיוק, ואת לא מגיעה באמת לעשות את מה שבאת לעשות, באת לתמוך בחולים, לעזור לחולים, לעשות איתם איזושהי תקשורת, אם את צריכה להרגיע אותם, אם את צריכה מילה טובה, אין לך את הזמן הזה באמת להעניק למטופל, כי את עסוקה בכל כך הרבה דברים אחרים, שלא לדבר על כל הנושא הזה של הקרדיטציה, שמושיבים אותך לקרוא נהלים שלא קשורים בעצם לעבודה שלך באופן ישיר, המון המון התעסקויות שלא קשורות באמת למה שאת צריכה באמת לעשות בעבודה היומיומית שלך. כן, עוד חלום שלי אגב אישי על האקרדיטציה זה שהאחים והאחיות יפסיקו לשתף עם זה פעולה, כי כל שנה יש את זה וכל שנה, excuse my French, זה אותו החרא וכל שנה הם מתלוננים על זה, אבל כשהאקרדיטציה מגיעה הם מתנהגים בדיוק כמו שהמנהלים שלהם מבקשים, אז כאילו מה אתם מצפים? אתם כל נכון, שנה כי עוברים את אף זה. אחד לא רוצה בעצם להתעמת עם המנהלים שלו, כולם מאוד רוצים למצוא חן, רוצים לרצות אותם, לא רוצים לחשב בעייתיים, אז הם זורמים עם זה, כמה עוד אופציות יש להם אם הם לא מתכננים לצאת משם, כאילו, זה אין להם נכון. הרבה ברירות. עוד סימן שיכול להעיד בעצם על התעמרות בעבודה זה לפעמים אנשים סובלים מרכילות מאחוריהם, אנשים שהם מלחששים מאחורי הגב שלהם, בדרך כלל כשיש מישהו אחד שהוא מתעמר אז יש אנשים שחוברים אליו וכאילו משתפים איתו פעולה נגד אותו קורבן מסכן, זה משהו שאפשר להרגיש כאילו מאחורי הגב, אם זה בן אדם שבא להתיישב לאכול בשולחן בזמן ההפסקה אז פתאום כולם קמים או משתתקים כשהוא נכנס. עוד דבר שיכול להעיד בעצם זה על התעמרות זה מעקב וניטור יתר של העבודה שלך, אם זה כל הזמן שבאים ועוקבים אחרייך, אוקיי מה את עושה, מה עשית, עם כל מייל שאת צריכה לשלוח חייב לעבור דרך מישהו אחר, אין לך בעצם שום הזדמנות לאיזשהו חופש פעולה מינימלי שאת יכולה אולי להפיק יותר טוב את הדברים ולעבוד יותר טוב. עוד דבר שיכול להעיד על זה זה בעצם האשמות שווא, כמה פעמים קרה שהאשימו אותך בדברים שלא עשית ולכי עכשיו תוכיחי שזה לא את ושזה לא קשור אלייך. הרבה פעמים גם זה שמתעמר גונב את הקרדיט על עבודה שאת עושה, זאת אומרת את באה משקיעה ונותנת מעצמך והוא לוקח את כל הקרדיט לעצמו בזכותי ואני ואיפה את כל זה, ומצד שני כל הטעויות זה את אשמה, כאילו, אז הוא לא לוקח שום דבר על עצמו. ועוד משהו, זה מי לא ישב מול האחראית שלו בעבודה ועשה הערכת עובד, ונדהם לגלות שמה שהוא חשב שהוא בא לקבל, זה בעצם לא זה. אני למשל חוויתי כאלה פידבקים טובים מכל הסובבים שלי וגם ממנה עצמה, חוויתי פידבקים טובים כמה אני טובה וכמה שאני מקצועית, וקיבלתי המון מכתבי תודה ממטופלים ומאנשים שעבדתי איתם,
שלא הבנתי מה הקשר בין מה שקורה בשטח לבין מה שהציבה מולי בהערכת עובד, וזה איזושהי דרך שלהם להוריד ממך, להקטין אותך, זה חלק מזה בהחלט. זהו בערך בגדול, אני מניחה שהרבה אנשים עוברים את זה, ועוברים את זה בכל המגזרים כמעט, במיוחד במגזר שלנו, המגזר הרפואי, ששם זה הרבה יותר בולט, ויש דברים שאפשר לעשות. ואני ברגע שגיליתי שזה באמת מה שאני עוברת, קודם כל אמרתי זה לא יכול להימשך ככה, זה מצב שהמשכתי אותו במשך 3 שנים, שניסיתי כל הזמן כאילו לראות מה אני הולכת לעשות ואיך אני הולכת להתמודד מול זה, והדברים שבעצם עשיתי, זה דבר ראשון, אמרתי אני חייבת להעלות את הנושא הזה למודעות. מי שמכיר אותי יודע כמה אני בן אדם אפילו קצת ביישן, אולי דיסקרטי, שלא כל כך חושפת את עצמה מול מצלמות ולא מספרת את מה שעברתי. יש גם איזשהו מומנט כזה של בושה, כאילו מה אני עכשיו אלך לספר שהתאמרו בי, כאילו מה ואיפה אני ואיפה העמוד שדרה שלי ומה הגידו, אבל החלטתי שהבושה פשוט צריכה לעבור צד, לא אני זאת שצריכה להתבייש, מי שצריך להתבייש זה אנשים שפועלים באופן שיטתי כדי להקטין ולהשפיל אנשים אחרים, כדי להדיר ולהעצים את עצמם. נכון. ויצאתי פשוט למלחמה, התגברתי על הפחדים והחששות שלי, ויתרתי על האנונימיות שלי ויצאתי להילחם בתופעה. הדבר הראשון שעשיתי באמת כדי לחשוף את הנושא הזה, זה פתחתי קבוצת פייסבוק, שנקראת די להתעמרות בעבודה. אני אשים את זה קישורים גם למטה שיהיו לאנשים. שם אני מעלה תכנים בעצם, מה זה אומר התעמרות, איך תדעי שמתעמרים בך, מה כן אפשר לעשות במסגרת העבודה שלך, איך אפשר לפתור את זה, ממש כל מיני תכנים, גם אנשים שמשתפים מהחוויות שלהם, ומקבלים כאילו כלים גם מהכוח של הקבוצה. והדבר השני שעשיתי זה חברתי לפורום 190, לצוות של פורום 190, שזה פורום שפועל לקידום חקיקת החוק בכנסת, החוק נגד התעמרות בעבודה, שתקוע שם המון שנים. אין חוק? אין חוק. יש הצעת חוק שהיא עדיין לא עלתה לקריאה ראשונה אני חושבת, ואחר כך כבר נתקעה שם איפשהו בכל חילופי הממשלות, ואף אחד באמת לא לקח את זה ברצינות לידיים. אני הייתי בטוחה שיש חוק, את יודעת? בטח, כולם בטוחים שיש חוק ושיש מי שיעזור להם כשהם נתקלים בזה. תכף אני אספר גם על התהליך שאני עברתי עד שגיליתי שבעצם אין אף אחד שעומד מאחורייך, וזה עצוב לגלות. את יודעת, את באה לעבוד במקום עבודה ממשלתי, את יודעת, את חושבת לפחות שאם תהיה לך איזושהי בעיה, תהיה לך גב, יהיה לך מישהו שיהיה שם לצידך, וכשאת בעצם מגלה שאין עם מי לדבר, אז זה ממש ממש... תראה, אני מנסה קצת להיזכר ברגע שבאתי לעבוד בבית חולים ממשלתי. אני זוכרת בטוח שמחתימים אותנו על איזשהו טופס של הטרדות מיניות, זה בטוח, ואומרים לנו כאילו למי לפנות במקרה של הטרדות מיניות, אבל אין שום דבר על התעמרות? אין שום דבר על התעמרות. על הטרדות מיניות זה הדבר מאוד ברור, יש לך מישהו ממונה מטעם המוסד שאת עובדת בו, שאת יכולה לפנות אליו עם פניות, יש חוק נגד הטרדות מיניות שמפרט מה זה הטרדה מינית, מה העונש שאפשר לקבל אם עוברים על זה. לגבי התעמרות בעבודה, לצערי עדיין אין חוק, וזה משהו שאנחנו כרגע פועלים להשיג אותו, ואני חושבת שצריכים להקים קול צעקה גדולה, כי זה פוגע לא רק בעובדים עצמם, שזה מוריד מהם את המוטיבציה לעבוד, זה פוגע בעצם במקום העבודה עצמו. אנשים מגיעים לעבודה בלי מוטיבציה, בלי חיוך, התפוקה שלהם יורדת, הם נוטים לקחת יותר ימי מחלה, יותר חופשים. אני חושבת שזה lose-lose situation לכולם, גם לעובד עצמו וגם למקום העבודה. ומקומות עבודה ארגונים שבאמת לקחו על עצמם לעמוד מול זה ולהתמודד מול זה ולפתור את זה, הם פשוט חווים צמיחה מטורפת, כי כולם באים שמחים והם מאושרים, ואנשים עומדים אצלם בתור להתקבל אצלם לעבודה. לא ככה דבר במקום שלא עושה את זה. עוד דבר מאוד חשוב שכולם ידעו, במיוחד אלה שנמצאים בעבודה ממשלתית, שחושבים שיש להם שם את הגב הזה שיסייע להם, שיעזור להם, ובכל זאת מורידים להם תלוש משכורת לוועד העובדים הארצי, לוועד העובדים המקומי, וחושבים שבאמת יש מישהו שיסייע להם באמת כשהם צריכים. שיקחו את זה בערבון מאוד מוגבל. התהליך שאני עברתי זה כמובן, ניסיתי קודם כל לדבר לליבה של אותה מתעמרת,
וראיתי שאין עם מי לדבר, אז פניתי הלאה, פניתי למפקחת, ואחר כך לוועד העובדים המקומי, ואחר כך לאח הראשי, וזה התגלגל משם, וראיתי שאני לא מקבלת את המענה, ולא באמת מתכוונים לעשות עם זה משהו. פניתי הלאה, הגעתי להסתדרות האחיות, וגם שם נפנפו אותי, ואז החלטתי באמת, אמרתי, המקום הכי גבוה שאני יכולה להגיע אליו זה בעצם נציבות המדינה, הרי הם כל שנה שולחים לנו תקשיר מאוד מפואר, שאומר לנו שאם יש לכם בעיה תפנו, וזה בעצם מה שעשיתי, ואני גיליתי שגם שם האוזניים אטומות ואין עם מי לדבר. אז אם אתם באמת חושבים להתלונן על התעמרות בעבודה, במקום העבודה שלכם, תחשבו שוב, תראו, תנסו לבדוק איך הסתיימו מקרים של התעמרות בעבודה במקום שלכם, איך המערכת הגיבה לזה. הביקורת שלי הוא לא כלפי אותה מתעמרת, כי את האישיות שלה אני לא יכולה לשנות. הביקורת העיקרית שלי זה נגד אותה מערכת מקטינה ומסרסת, שבשום צד לא לוקחת את הצד של העובד, לא מנסה לעזור לו להתמודד עם הדברים, ואנשים באמת מגיעים למשברים מאוד גדולים ופשוט חבל. אז קחו את זה בערבון מאוד מוגבל, ותדעו שאם אין אני לי, מי לי. זה, לא, זה סלוגן כזה יפה ואמיתי, והמערכת באמת באמת מקטינה. כאילו, אני לא יכולה להגיד לך את כמות הפעמים שאני ראיתי התעמרות מהצד. למזלי, לי זה אף פעם לא קרה, אבל טוב, אני גם מסוג האנשים שישר עונה, אז קשה להתעמר בבן אדם כזה. אבל אני ראיתי התעמרות מהצד אין ספור פעמים, ואני יכולה להגיד לך בדיוק מה קורה עם אנשים שמתעברים בהם ובאמת מדברים, מעבירים אותם מחלקה. זה מה שקורה. הם מעבירים את המחלקה או שהם מתפטרים, כאילו... גם לי הייתה את האופציה לעבור מחלקה, הציעו לי לעבור מחלקה, אבל אני לא חשבתי שזה שיביאו אותי מחלקה זה יפתור את הבעיה, כי הבעיה עדיין ממשיכה לעבוד באותו ברור. מקום. ומה גם עוד שאם במחלקה אחרת אני אתקל באותה בעיה, המערכת לא תעמוד מאחוריי. התרבות הארגונית של מקום העבודה היא מעודדת מתעמרים להמשיך להתעמר בעובדים שלהם. זהו, ותגידי, פחות או איך באמת אצלך, אני יודעת שנושא התעמרות זה נושא באמת קשה וכואב, ושאנחנו יכולים לדבר עליו עכשיו נראה לי שעות, אני בטוחה שיש לך המון מה להגיד על הנושא, אבל איך באמת הגעת ממצב שאת חווה בעצמך התעמרות, לאיכשהו לקחת את הסיפור הזה ופשוט להפוך אותו, ומכאן את בעצם עכשיו את מעצימה אנשים אחרים ועוזרת לאנשים אחרים, אז איך עשית את המהפך הזה? אוקיי, אז קודם כל, כמובן שבהתחלה הייתי במשבר מאוד גדול, לא הבנתי למה זה קרה לי ולמה אני צריכה לעבור את זה, לא הבנתי מה עשיתי, בכיתי אפילו ולא יודעת איך אני יוצאת מזה. אחרי קצת ככה תקופה שנרגעתי, חשבתי לעצמי למה בעצם זה קרה לי, לא שאלתי למה זה קרה לי, שאלתי לשם מה זה קרה לי, מה היקום מנסה ללמד אותי על עצמי, מה אני יכולה לעשות עם זה. ואז בעצם הבנתי שזה קרה לי אולי כדי שאני אחווה את זה ואני אוכל לעזור לאחרים לדעת איך להתמודד ואיך לצאת מזה ולהבין מה שהם עוברים. וזה בעצם תהליך התפתחות אישית שעברתי, שבעצם התחברתי לעוצמות שלי, ליכולות שלי, למה שאני מסוגלת. אני ידעתי שאני תמיד הייתי בן אדם מאוד קשוב לצרכים של אחרים, בן אדם שיודע לטפל, יודע להכיל כאב, יודע להעצים אחרים. התחברתי גם לצרכים שלי, מה אני בעצם כבן אדם רוצה. אני לא ראיתי את עצמי עובדת שם עד הפנסיה וחובה כאלה דברים כל יום, מגיעה בחוסר חשק לעבודה, אין לי בלי חיוך למטופלים, מגיעה אחר כך הביתה וגם עם אותו מצב רוח וככה חוזר מיום ליום. הבנתי גם מה הצרכים שלי, מה אני בעצם רוצה. אני רוצה לעבוד במקום עבודה שמכבד את העובדים שלו. התחברתי לערכים שלי, לכבוד האדם, שזה ערך מאוד עליון אצלי. אמרתי, אני לא יכולה לעבוד במקום שלא מכבד את האנשים שעובדים בו. זה פשוט קו אדום מבחינתי. מבחינת הצרכים שלי, אמרתי שאני חייבת לעבוד במקום עבודה, שהוא גם מפרנס אותי בכבוד, והוא גם מאפשר לי לחוות את המשפחה שלי. מי כמונו יודע שזה מקצוע מאוד תובעני, כמה זה דורש מאיתנו לוותר על חיי משפחה, על מפגשים חברתיים, בגלל סוג ואופי העבודה, שזה גם משמרות וזה גם בחגים. ואמרתי שאני לא חושבת שאני יכולה לעשות את זה יותר. מגיע לי המשפחה שלי את התשומת לב שהם ראויים לה. וסליחה על השאלה, בת כמה היית באותה תקופה? באותה אם תקופה. ככה, אם את יכולה לענות על זה.
מתי? כשחוויתי את ההתעמרות בעבודה? כשחווית את ההתעמרות והחלטת לעשות את השינוי הייתי הזה. 47, אוקיי. ומשם בעצם התחלתי לבדוק כל מיני נושאים של התפתחות אישית, ומשם בעצם הגעתי לקואוצ'ינג. אז החלטתי שכדי שיהיה לי את הכלים לעזור לאנשים שחוו את אותו משבר, אני צריכה ללמוד את זה. הלכתי ללמוד קואוצ'ינג, למדתי אימון אישי אצל אלון אולמן, אם אתם מכירים. בטח מכירים. אחר כך הלכתי וללמוד NLP, שזה נתן לי עוד יותר כלים לטיפול יותר רגשי, לאבד את הרגשות שנוצרים שם, כי בן אדם שחווה התעמרות הוא בעצם מאבד את הביטחון העצמי שלו, את המסוגלות העצמית שלו, כי הוא הוריד אותו כל כך קטן, כל כך נמוך, שהוא לא מסוגל יותר להאמין ביכולות שלו, וצריך מישהו שם שיבוא וירים אותו ויזכיר לו כמה עוצמות יש בו, כמה יכולות יש בו, כמה דברים טובים הוא עושה והוא עשה והוא יכול עוד לעשות, כמה אנשים אחרים מעריכים אותו שהם מחוץ לתחום העבודה, כמה המשפחה שלו, הילדים שלו, הסביבה הקרובה שלו מאוד מעריכים אותו, ולפעמים אנשים שוכחים את זה, ואני כאן בשביל להזכיר להם מי הם, למה הם מסוגלים ולמה הם יכולים להגיע, ושכל אחד יכול להגשים את החלום שלו. רחל, אני יכולה לחלוק איתך משהו? אני בוודאי. מדברת, ובאמת פשוט היא עוברת לי צמרמורת בגוף, כי כל פעם אני מופתעת מזה ש... שיש אנשים פשוט טובים מהיותם טובים בעולם הזה, ואני רוצה כאילו להגיד לך שאני מאחלת לך שתוכלי עוד הרבה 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 שנים לתת באמת טוב לאנשים, כי לשמוע אותך אומרת את הדברים האלה באמת שזה ממש ממש חימם לי את הלב, באמת עברו בי צמרמורות בגוף בזמן שדיברת. אז בעצם עכשיו את עושה את זה במשרה מלאה? כן, אני עכשיו עושה את זה במשרה מלאה, פתחתי קליניקה, אני מקבלת אצלי בקליניקה, דרך הזום אני גם עובדת, אפשר גם בשיחת טלפונים, אני בעצם עובדת ומלווה אנשים בעצם שרוצים לעשות איזשהו שינוי בקריירה שלהם, שאני מכווינה אנשים צעירים גם שרק סיימו את השירות הצבאי שלהם ולא יודעים כל כך לאן לפנות, לאיזה תחום ללמוד, במה לעסוק, ויש אנשים גם שרוצים, מאוד אוהבים את העבודה שלהם, אבל מאוד רוצים להתקדם בה והם לא רואים את האופק, אז אני מלמדת אותם איך לעשות את זה, מלווה אותם, איך לשפר את התקשורת, איך לקבל החלטות נכונות, אני עובדת עם אנשים שרוצים לעשות הסבה מקצועית במהלך החיים, זו החלטה שאנשים הרבה לוקחים באמת באמצע החיים, שמגיעים לאיזשהו שלב של איזשהו ריווי, לאו דווקא אנשים שחווים התעמרות, שפשוט חושבים שרוצים לעשות משהו אחר, שיש להם עוד הרבה ערך לתת לעולם, ועוד הרבה דברים שהם יכולים עוד לעשות. ואני שם ללוות אותם בתהליך, אנחנו בונים תוכנית פעולה מעשית, מקבלים משימות לביצוע כשהכל ככה לא נשאר בחלל, ומתקדמים שלב שלב, ואנשים שעברו התעמרות בעבודה כמובן, אני עובדת איתם על הביטחון העצמי, על המסוגלות האישית שלהם, על היכולות שלהם, על הרבה העצמה, כמה כוחות יש לבן אדם. אחת ההנחות היסוד של ה-NLP זה שלכל בן אדם יש את כל המשאבים שהוא צריך, כבר בתוכו קיימים בילד אין כדי להצליח בכל מה שהוא רוצה, ואנחנו שם כדי להזכיר לו לשלוף את זה משם, לשלוף את היכולות האלו משם, כי הרי הוא השתמש בהם בעבר, הוא הצליח להשיג דברים בחיים שלו, מדבר קטן ועד דבר גדול, הוא יכול להמשיך לעשות את זה גם בהמשך. כן, אני מכירה חלק מהכלים ואני יודעת כמה עוצמתי זה יכול להיות, גם ככה מתהליכים שאני עברתי וגם מתהליכים שראיתי אחרים עוברים, וזה באמת וואו. עכשיו, אני אגיד משהו, אני בת 32, ואני באמת יודעת ככה, יותר יודעת מה קורה לאנשים בגילי, שבדרך כלל או שאין להם ילדים בכלל, או שיש להם איזה ילד 2 קטנים, וזה כנראה בעיות קצת שונות מאנשים שרוצים באמת לעשות איזשהו שינוי קריירה אחרי 20 שנה, לפעמים אפילו 30 שנה במקצוע, ופתאום איפה הזהות העצמית שלהם, כאילו שכנראה הייתה גם מאוד משויכת למקצוע שלהם, ואז השאלה שלי היא בסופו של דבר היא איך באמת ניגשים לאנשים כאלה, איך באמת עוזרים להם לעשות מין הבניה מחדש של הזהות המקצועית שלהם. אוקיי, קודם כל לתת להם להבין שהדרך שהם עברו עד עכשיו היא לא לחינם. כנראה שהם היו צריכים לעבור את הדרך הזאת כדי להבשיל ולהגיע עד למקום הזה שנמצאים היום.
ההבנה השנייה בעצם זה להגיע לידי איזושהי מודעות, שיש הרבה אנשים שבעצם רוצים לעשות שינוי ומאוד מאוד מפחדים. מה יהיה, אם אני אצליח, מה יגידו אנשים, מה יהיה, אנשים שרוצים לעשות שינוי, לעבור מעבודה שכירה לעבודה עצמאית, שבחיים לא היו עצמאיים, מה זה אומר עכשיו, איך, ובכל אחד מאיתנו יש איזשהו חלום קטן שככה מלווה אותו לאורך החיים, שהוא רוצה בעצם להגשים את עצמו, ונורא נורא לא יודע איך לעשות את זה, הוא מאוד מאוד חושש. אז אני אומרת כזה דבר, לחשוש זה טבעי, פחד זה דבר שהוא טבעי, זה רגע שאנחנו מכירים, פחד יכול להציל לנו את החיים אם אנחנו עומדים בסכנה וצריכים לרוץ ולברוח, כל עוד הפחד שלנו הוא למטרה הזאת, להישרדות שלנו, אז בסדר גמור, אבל ברגע שמזהים פחד שהוא בעצם חוסם לנו את האפשרויות של הקידום, חוסם לנו את האפשרויות של השינוי, שם זה המקום לעבוד איתו, ויש דרכים לעשות את זה. אחד הדרכים לנטרל את הפחד זה פשוט לעשות פעולה, אפילו פעולה הכי קטנה שיש, פשוט לעשות אותה. מעצם העשייה של הפעולה זה כבר מוציא אותך מהזון הזה של אותו מקום, אתה יודע שהתקדמת, אפילו אם זה רק צעד קטן. ועוד דבר ולמשל, שמאוד חשוב, רגע, אני רוצה כאילו שאנשים ידעו מה זה אומר פעולה קטנה. אם נגיד עכשיו, למשל, אני לא רוצה להמשיך לעבוד במקום שלי, ולמשל מעניין אותי להתחיל ללמוד על, אני מסתכלת כזה סביבי, תחום ההנדסה, כן? ובעלי הוא מהנדס ויש פה מלא דברים בצד, אז נגיד תחום ההנדסה עכשיו. להירשם ללימודי הנדסה זה פעולה מאוד גדולה, נכון? זה 4 שנים, זה. אז פעולה קטנה נגיד זה משהו שאנחנו יכולים להגדיר כלהיכנס לאינטרנט ולקרוא על זה? לגמרי, לחפש מידע, לתשאל אנשים שעובדים בתחום, אפילו לגשת למקום עבודה כזה שמעסיק שם את אותו אנשים שאתה רוצה לעסוק בתחום שלהם, לראות את הדינמיקה בין העובדים, לראות את הדינמיקה של העבודה, לראות אם זה בכלל מתאים לך, כל הבית במקום, כל המקצוע, לפני שאתה בכלל ניגש לזה. והיום אין בעיה לגשת לאינטרנט עם הקשה פשוטה על המקלדת, אתה יכול להגיע לכל מיני תובנות ולכל מיני מידע שאנשים שעובדים בתחום, שיכולים להמליץ לך, אם זה על מקומות ללמוד, אם זה על אפשרויות לעשות את הדברים. כן, ידע זה כוח, ידע זה כוח, וזה בהחלט יכול לנטרל פחד. אני לא אומרת לקפוץ למים, בהחלט צריך לעשות איזושהי הכנה, איזושהי תוכנית, גם מבחינה כלכלית, לשים איזה סכום כסף בצד, כדי שיתאפשר לך לעשות את השינוי, אבל כן, פשוט לגשת, פעולה קטנה של שיטוט באינטרנט, לתשאל אנשים, לראות מה רמות השכר שם, אם זה משהו שמתאים לך, היכן אפשר ללמוד את זה, כמה זמן נדרש, איזה הכשרה, ואיך אתה יכול להתקדם משם. אז זה בעצם הדרך הראשונה להתגבר על פחד, זה לעשות צעד, ומה הדרך השנייה שלך? הדרך השנייה שלי זה פשוט, אם אתה יכול לשאול את עצמך, איפה אתה רואה את עצמך בעוד כמה שנים? מה תעשה אם תגלה שאתה נשארת בדיוק באותו המקום? האם תרגיש תחושה של החמצה, שלא עשית כלום אז וסתם חלף הזמן, והחלטת לעשות עם זה משהו? או שבאמת תחליט לעשות את השינוי ובמרחק של זמן, בעוד כמה שנים תראה מה השגת, כמה הדרך עברת ולאן הגעת, וזה ימלא אותך בסיפוק. השאלה איפה אתה רואה את עצמך, ואנשים זה שקשה תרגיל להם, יפה, אני אוהבת את התרגיל הזה, כי זה כאילו מביא את האני העתידי לעכשיו. בדיוק, איך האני העתידי שלך היה רוצה לראות את עצמך בעוד כמה שנים, ממש לעשות ולעבוד עם כל החושים, זאת אומרת ממש לדמיין את זה, לראות איך אני מרגישה, מה אני רואה, מי בסביבה שלי, מי אני שם, מי הזהות שלי, כשאני מגיע לאן שאני רוצה להגיע, מה אנשים חושבים עליי, איך נראית הסביבה שלי, איפה אני גר, מה הסדר יום היומי שלי כל יום כשאני מגיע למה שאני רוצה להגיע. והרבה אנשים גם קשה להם מאוד לראות את זה על עצמם, מאוד קשה לאנשים לתת עצות לעצמם, אז בעצם הייתי מכוונת אותם ואומרת להם לשאול את עצמם אם הילד שלהם היה מגיע אליהם עם אותה בעיה שהוא רוצה שינוי ומפחד ומתלבט, מה הוא היה עונה לו, איזה עצה הוא היה נותן לו, ואת העצה הזאת שיקח גם לעצמו. זה רעיון מושלם. אני חושבת שזה גם באמת משהו שיותר מתאים ככה לקהל היותר מבוגר, שגם יש להם ילדים שבאמת כנראה הם רואים אותם מתמודדים כבר עם אותם בעיות של זהות קריירה, או בחירת קריירה, או משהו כזה. וואי, רחל, זה היה ממש ממש מעניין, באמת.
טוב, אני בכלל, כל התחום הזה של האימון אישי וקואוצ'ינג הוא מאוד, מאוד קרוב לליבי, אז זה באמת מעניין. יש לי כזה שאלה לשאול אותך, ככה, את יודעת, קצת כזה, תגידי, את מתגעגעת להיות אחות? כאילו, את מרגישה שזה חסר לך? באמת, כאילו, תשובה כנה. אוקיי, תראי, אחות אני תמיד אהיה, אני אמרתי לך כבר, אני אהיה תמיד אחות בנשמה, אף אחד לא יוכל לקחת לי את התעודה. בן אדם צריך למצוא את הייעוד שלו בחיים. אם עושה לי טוב לעזור לאנשים, אני יכולה לעזור לאנשים בהמון דרכים. ואני מצאתי דרך אחרת לעשות את זה. זאת אומרת, מבחינת המימוש העצמי שלי, אני מממשת את עצמי. לא חסר לי להיות אחות, הידע יישאר שלי, אנשים עדיין יפנו אליי עם כל מיני בעיות רפואיות ושאלות רפואיות על תרופות והבחנות, זה תמיד יהיה שלי. וגם אם פעם אני אחשוב לחזור לזה, עדיין יש לי את האופציה, הכל טוב. המון אנשים עושים שינוי קריירה באמצע החיים, והם שמחים והם מאושרים, ואין פה מה להסתכל אחורה. אם אני מסתכלת אחורה זה רק כדי להבין איזו דרך עשיתי עד עכשיו, ולהבין שהמקום שאני נמצאת פה עכשיו זה המקום הנכון לי ביותר, והדרך שעשיתי עד עכשיו הובילה אותי בעצם עד הרגע הזה. איזה יופי, תשובה מלאה ומהממת. רחל, אני רוצה להגיד לך קודם כל ממש תודה באמת, כך שפינית מהזמן ובאת לשבת ולדבר איתנו ולספר לנו. אני רוצה לפני שנסיים באמת לשאול אותך אם יש משהו נוסף שתרצי להוסיף, שתרצי להגיד, אז את מוזמנת. אוקיי, אז בעצם כל מי שרוצה באמת לעשות איזשהו שינוי ומפחד, אתם לא לבד, יש תמיד אנשים טובים בדרך שיכולים לתת לכם את היד ולהוביל אתכם לשינוי, לתת לכם את הביטחון, לתת לכם את העוצמות, להפגין את היכולות שלכם, לדעת להתמודד עם פחדים, להתמודד עם חסמים. אחד הדברים שמאוד מפריעים לנו בעצם להתקדם זה כל מיני חסמים, כל מיני אמונות שמגבילות אותנו ומונעים איתנו לעשות את מה שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות. הרי בתוך תוכו כל בן אדם יודע מה הכי נכון לו, מה הכי טוב לו, ואת יודעת מה? הוא גם יודע מה הוא צריך לעשות כדי להגיע לשם, אבל משהו עוצר אותו מלעשות את זה. ואני כאן כדי לעזור לכם לפרק את החסמים האלה, כדי להוביל אתכם באמת למקום שתרגישו בו שלמים, שתרגישו בו מסופקים, שתגיעו לייעוד שלכם ולשלמות של הגוף שלכם, של עצמכם, תהיו מי שאתם רוצים להיות. אז באמת אני רוצה להודות לך שהזמנת אותי לכאן, ואני רוצה ככה לספר לכם שבאמת מי שרוצה לעבור איתי תהליך אימון, התהליך אימון שאני עושה זה תהליך אימון של 10 מפגשים, שכמו שאמרתי יכול להיות גם דרך הזום, גם בקליניקה או אפילו בטלפון, ולרגל החשיפה שלנו כאן בקבוצה של דנה, אני מעניקה 500 שקלים הנחה לתהליך אימון של 10 מפגשים, ומגיע לכם לעשות את מה שאתה אוהבים. המוטו שלי, תעשה מה שאתה אוהב, תאהב מה שאתה עושה. אז שיהיה לכולם בהצלחה. תודה רבה לך רחל. רק שאלה אחת קטנה, זה מוגבל בזמן ההנחה הזאת, או שזה לכל מי שרואה את הסרטון? לכל מי שרואה את הסרטון. אתמול חגגתי יום הולדת, אז אני ככה מזל טוב. תודה. אז אני במצב רוח כזה לארט של נתינה והענקה, כי אני באמת מאמינה שככל שתתני יותר לעולם, את תקבלי יותר בחזרה. וזהו, באמת מאהבה, באמת מאהבה. אז אני משאירה את זה בסרטון, אני לא מוחקת את זה, וכל מי שאומר לך שהוא בא מהסרטון הזה, את כן, נותנת לו את וגם, ההנחה. יאללה, בדיוק, 500 הולך, שקלים הנחה, סגור. באהבה רבה. סגור. רחל, ממש תודה, תודה רבה לך באמת. אני למדתי המון, ואני בטוחה שגם אנשים אחרים למדו המון מהרעיון הזה. אז ממש תודה לך. יופי, אני שמחה, תודה רבה לך שהזמנת אותי. בכיף. ביי.